במשך הרבה מאוד שנים אני טוען שהסכסוך הישראלי-ערבי או הישראלי-פלסטיני הוא מומצא. למה הוא מומצא? מפני שבמשך 100 שנה המציאו מדינות לאום ערביות שלקחו את העדות, הדתות, המיעוטים, השבטים, האזורים, כיסו אותם בשמיכה, הם ידעו מה יש להם שם. אז הם כיסו את זה בשמיכה והפנו את תשומת הלב החוצה לעבר ישראל והיהודים, שלא יראו את הבעיות האמיתיות. מה שקרה בעשור האחרון, עשור האביב, שהעדות, הדתות, המיעוטים, השבטים, הכל יצא החוצה, וכמו בסיפור הידוע על תיבת פנדורה, ברגע שזה יצא, אי אפשר להחזיר את הדמונים האלה פנימה. ולכן הסיפור שלנו, הישראלי, לא רלוונטי, כי כבר אין צורך להשתמש בו, הדמונים כבר השתחררו. והראיה, זו הוועידה הזו, שבה בעצם מדינות ערב, הסוניות, יצאו נגד איראן, ויצאו נגד הפלסטינאים, שהן עצמם המציאו, מדינות ערב המציאו את אש"ף במאי 64, כדי לנגח את ישראל, לא מעניין אותם הפלסטינאים. והנה חזרנו לאותו מצב, אלא מאי, מה קרה? אותם פלסטינאים, הגולם שהם המציאו, קם על יוצרו. הם רוצים עכשיו להתקרב לישראל, והגולם שהם המציאו כדי להרחיק את ישראל, מפריע להם. אבל הגולם הזה מ-64 הפך להיות ישות אמיתית, קיימת, נושמת, זה לא ש... חווים אותה בעוטף עזה יום-יום, שעה-שעה. אם תשאלו את המשטרים הערביים, זה ממש לא מעניין אותם. והראיה, זה מה שנאמר בוועידה הזאת, שהם רוצים את ישראל, ולא כל כך מפריע להם העניין הפלסטיני, מפריע, אבל פחות מבעבר. אבל מה שעוד קרה, מדינות ערב ירדו, ואנחנו עלינו. קחו למשל את סעודיה, שמדברים עליה כעל תוכנית הסעודית וכדומה. הידעתם, זה לא דווח בתקשורת הישראלית, שאתמול היה אירוע היסטורי. התימנים החות'ים השיעים כבשו מוצבים בדרום סעודיה ונשארו שם. זאת הפעם הראשונה שהם כובשים שטחים בדרום סעודיה, בג'יזן, בנג'רן, באסיר. כלומר, הייתה כאן פעולה רחבה ותפסו שטחים, כובשים שטחים בדרום סעודיה. לאיזה עומק הם נכנסו? זה שנוי במחלוקת, יש כאלה שאומרים עשרות קילומטרים, יש כאלה שפחות, אבל זה לא משנה, מתחילה תנועה שיעית בתוך סעודיה, כאשר הכוונה להגיע לערים הראשיות. אז סעודיה תיתן לנו הוראה או אישור לתוכנית שלום, או לא לתוכנית שלום, אנחנו צריכים את סעודיה, הם צריכים אותנו. מה גם שאני בכלל לא רוצה לעזור להם? אני לא סוני, למה אני צריך להצטרף לבעיה שלהם? כלומר, מה שאנחנו ראינו בוועידה... כשאתה חיים אזור גיאוגרפי עם שכנים, אתה רוצה איזשהו סוג של אחווה או ברית, כמו שהיא... לא צריך להתלהב יותר מדי, כי הם בבעיה. הם בתוך עכשיו תנור והם נאפים. כלומר, מדינות השיעיות בכלל לא באו לוועידה, והסוניות תקועות בבעיות שלהם. אבל היינו כבר... ומעמדה של ישראל עולה. אמרתי את זה ואני אומר שוב, מעולם בתולדות העם היהודי, 3,000 שנה של קוממיות יהודית, לא היינו במצב כל כך גבוה כמו שאנחנו עכשיו. מעולם לא. הורינו והורי אבותינו לא חלמו על אלפית. ואתם לוקחים את הספר מדינת היהודים של הרצל, ואתם רואים שמה שהוא חלם עליו הוא אלפית ממה שיש היום. כלומר, מעמדנו עלה, מדינות ערב ירדו. מה שאומר שיכולת המיקוח והתמרון שלנו עולה. לדוגמה, סעודיה, אני בעד שסעודיה תקלוט 1,000,000 פלסטינאים. זה תוכנית השלום האזורית, זאת צריכה להיות תוכנית המאה. אגב, כולם יהיו מאושרים, הפלסטינאים יקבלו אזרחות שווה, הסעודים זה בכלל לא מזיז להם, אלה סונים. ויש להם בעיה עם השיעים שמתרבים בדרום ובמזרח. אם הם מכניסים סונים זה פותר להם הבעיה. כמו שארדואן נותן עכשיו אזרחויות טורקיות לסונים, כי יש לו בעיה עם עדות אחרות. אז כולם מרוצים, חוץ מהרשות הפלסטינאית שאנחנו מקזזים לה את הכספים. אבל אני לא אחראי על הרשות הפלסטינאית. אני גם לא הייתי בעד להביא אותה. ואני גם חושב שהיא צריכה ללכת. אז הנה לכם דוגמה, מה זה באמת תוכנית המאה? זו צריכה להיות תוכנית אמיתית. אבל זה לא וכל תהיה, זה נובע מהשינוי במעמד לא שלנו. אבל לא זאת תהיה תוכנית המאה, ואנחנו יודעים שלא זאת תהיה תוכנית המאה, נכון? תהיה תוכנית שתהיה שוב מחזור של התוכנית. של התוכנית. אני תמיד הייתי בעד שטחים תמורת שלום. תמיד. אנחנו ניתן שלום, ומדינות ערב ייתנו שטחים. כי להם יש הרבה מאוד, ואין להם בעיה לתת. אנחנו יכולים לתת שלום, כלכלה, חקלאות, להפריך את האזור הזה. ולכן מעכשיו כל צופה יגיד, אנחנו בעד שטחים תמורת שלום. אפשר לנסוע לזמן של מינכן רגע?
אני מסביר פה שהמעמד שלנו השתנה. אנחנו למעלה והם למטה. זה המסחר. ברגע שהמעמד שלנו עולה, יכולת המיקוח עולה. לא לפחד לדרוש. זו תוכנית המאה. דוקטור גיא בחוף, אפשר לנסוע למינכן רגע? שר החוץ האיראני, מאיים, מלחמה. איפה איראן עכשיו? אין עילה למלחמה בין ישראל לבין איראן. האיראנים לא מעוניינים במלחמה איתנו, גם אנחנו לא מעוניינים, זה הכל דיבורים. וכאלה שנובחים בדרך כלל גם לא נושכים. איראן שקועה בצרות שלה. מחירי הנפט נמוכים מאוד, 50-55 דולר, הסנקציות נושכות, אפילו מדינות שקיבלו וייבר, כלומר, מותר להם לקנות נפט מאיראן עד חודש מאי לא קונות, כמו עיראק, כמו יוון, אין להם קונים, קרסו, האמריקאים נכנסו בשוק שלהם, בעיה קשה מאוד. ראינו את הפיגוע הסוני שהיה בשבוע האחרון, שבו הרגו 30-40 לוחמים של משמרות המהפכה, והאיראנים לקחו את זה קשה. למה? כי זו הבטן הרכה, גם להם יש בעיה עדתית. כלומר, לפתוח באימות עם ישראל נראה לי הזוי מבחינתם. הם בבעיות, אבל אלה בעיות שלהם, לא שלנו. אם הסנקציות יימשכו, והוועידה שהייתה בוורשה הייתה גם נגד האירופים וגם נגד הרוסים, וגם הרוסים מחרימים עכשיו את הנפט האיראני ואת הגז האיראני, אז הם בבעיה קשה מאוד. היכולת שלהם לספק תמיכה לחיזבאללה למיניהו יורדת. בסיוטי, אבל טראמפ נחלש. ומגיע צולע, הוא כבר קצת צולע, עם כל ענייני הזה, וכל ענייני הגדר ממקסיקו. הנשיא טראמפ. נשיאנו טראמפ, בסדר? בערוץ הזה אסור להגיד הנשיא טראמפ. אין כלל כזה. נשיאנו טראמפ. נחלש, וכל הסנקציות האלה מתמוססות. זה בחלומות שלי, אני מצטער, אין לי חלומות אישיות. כרגע הם ביטלו את תוכנית, ארצות הברית יצאה מהסכם הגרעין, זאת הסנקציה הגדולה ביותר. ההפך, היא מקפידה מאוד ללחוץ על האירופים, לבלום את הריצה שלהם לאיראן, והם גם מצליחים. זה לוקח זמן, טוב לכל העולם, במיוחד למזרח תיכון, שאיראן נחלשת. זה דבר טוב.